ואיתנו עכשיו שגריר ארצות הברית בישראל, דן שפירו. שלום לך, אדוני השגריר. בוקר טוב, אריה, שלום. השגריר שפירו, שני המנהיגים, אובמה ונתניהו, לפי הדיווחים של העיתונאים, לא נשארו לרגע אחד לבד בחדר לשיחה בארבע עיניים. אתה יודע למה? לא, בסוף, קודם כל הם נפגשו עם קבוצות גדולות יותר, ובסוף הם נפגשו עם שני יועצים הכי בכירים שלהם. אז רוב הפגישה הייתה על הנושאים שרונן בולק דיווח עליהם, הסכם הסיוע שנחתם לפני שבוע, והשיתוף הפעולה הביטחוני ומודיעין ביניהם, על האתגרים המשותפים שלנו באזור, במיוחד בסוריה, ואיך למנע מהאלימות בסוריה להשפיע על ישראל, ואיך להילחם ביחד נגד האיום של דאעש ועם אחרים, וגם על העניין של ישראל ופלסטינים, ואיך למצוא איזושהי דרך להתקדם בכיוון הנכון, בכיוון של שתי מדינות לשני עמים, בזמן שנשאר בכהונתו של הנשיא אובמה. ואז בסוף הם לקחו כמה דקות ביחד עם הבכירים הכי, היועצים הכי בכירים שלהם. אבל לא הייתה ממש אינטימיות. אנחנו יודעים הרי, במובן של, בקשר של אובמה ונתניהו, יש ביניהם כימיה, אבל שלילית. כלומר, הרבה פיצוצים היו בשמונה השנים האחרונות. כשאני מסתכל אחורה על שמונה שנים, ואני השתתפתי בכל הפגישות שלהם, במשך הכהונות של נשיא אובמה, אני רואה שני מנהיגים שיודעים איך לשתף פעולה על כל האינטרסים המשותפים שלנו, על המחויבות המשותפות שלנו, כולל המחויבות לביטחון של ישראל, אבל גם שלא הסתירו את המחלוקת ביניהם על דברים שהם לא הסכימו עליהם, במיוחד לגבי בנייה בהתנחלויות. אפילו זה יוצא ממטרה משותפת להתקדם בכיוון של שתי מדינות לשני עמים. איך מתייחס הממשל האמריקני לדברי ראש הממשלה שההתנחלויות אינן המכשול לשלום, וגם אם נצא מכל השטחים עד קווי 67, שלום לא יצא מזה? הנשיא אובמה מעולם לא טען שבנייה בהתנחלויות היא הבעיה היחידה שמונעת משתי מדינות לשני עמים. גם יש אלימות וטרור והסתה מצד הפלסטיני, גם יש סירוב להכיר בישראל כמדינה יהודית. אבל כשאנחנו מסתכלים על כל הצעדים שכל צעד יכול לתרום להתקדמות בכיוון שתי מדינות, אם יש מסע ומתן, וגם בתקופה כשאין מסע ומתן כמו עכשיו, אנחנו רואים בבנייה בהתנחלויות אחת מהבעיות שגורמות קיפאון במצב. אבל תראה, אתה מסתכל על הצד הישראלי, ואנחנו מדברים איתך אחרי פגישת נתניהו אובמה, אבל הצד השני, אבו מאזן, היושב ראש הפלסטיני, מדבר על סכינאי פלסטיני כשהיד רק לפני יום יומיים, מצדיק בעקיפין את הטרור שהתחדש באובדן התקווה של הצעירים הפלסטינים. הוא אפילו הצהיר באיזשהו רעיון ששישה מיליון פלסטינים מחכים להגשמת זכות השיבה, הם רוצים לשוב לבתים שלהם במדינת ישראל. על מה אנחנו ננהל מסע ומתן עם אבו מאזן? ואני אני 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 הצומת, אני שמתי לב לנאום של נשיא אובמה באום לפני יומיים, כשהוא ציין גם סירוב של הצד הפלסטיני להכיר בישראל, וגם את התמיכה הלא מקובלת לטרור ולאלימות כחלק מהבעיות. ברור שאי אפשר להצדיק תמיכה לאלימות או אי הכרה בישראל, אבל שני הצדדים יכולים לתרום משהו
ואנחנו מסתכלים עכשיו על מצב כשהדברים הולכים בכיוון הלא נכון, בכיוון של מציאות דו-לאומית, מציאות שגם ראש הממשלה ציין שהוא לא רוצה להגיע אליה. אז אנחנו מבקשים משני צדדים להסתכל על הפעולות שלהם שיכולות לתרום לחזרה לכיוון הנכון. אפילו אם אין אפשרות להחזיר את הצדדים לשולחן מסע ומתן כרגע, וזה ייקח זמן, אולי זה ייקח שינוי פוליטי בצד אחד או אחר, אבל עד אז זה כדאי לא לעשות דברים שגורמים להיות המצב אפילו יותר בשטח. קשה. עכשיו, אני רוצה לשאול אותך לסיום, השגריר שפירו, יש כל מיני שמועות על כך שבתקופת הדמדומים בין הבחירות ב-8 בנובמבר בארצות הברית לבין השבעת הנשיא או הנשיאה החדשה ב-20 בינואר, תהיה איזה פעולה, יהיה איזה מהלך של ארצות הברית, של הנשיא אובמה, במועצת הביטחון בעניין מדינה פלסטינית. זה יקרה, זה לא יקרה, אתה יודע משהו על זה? אני יודע שאין החלטה בכלל על תוכנית כזאת. אני יודע גם שהנשיא אובמה ישאל את עצמו שאלה אחת מרכזית בנושא הישראל הפלסטיני בחודשים האחרונים שלו כנשיא, וזה מה אנחנו, מה ארצות הברית יכולה לתרום לחזרה למסלול של שתי מדינות לשני עמים. אם יש משהו שאנחנו יכולים, אם זה פשוט עידוד לשני צדדים לעשות דברים, אם זה עידוד ממדינות ערב לשנות קצת את הגישה שלהם לישראל, אם זה נאום שהוא יכול לנאום, אם זה משהו באום או באיזה פורום בינלאומי אחר, יש כל מיני אפשרויות, והשאלה היחידה שהוא שואל זה מה אנחנו יכולים לתרום למאמץ החשוב הזה להחזיר את הצדדים בכיוון, לכיוון של שתי מדינות לשני עמים. שגריר ארצות הברית בישראל דן שפירו, אני מאוד מודה לך על השיחה הזאת בשעת לילה מאוד מאוחרת בניו יורק. תודה, שנה טובה. בבקשה, שנה טובה, בבקשה.